פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת נשוא שנת תשע"ח. זוהי הפרשה הארוכה ביותר בתורה, כידוע לכולם, קע"ו פסוקים, פרשה שחלה שנה בתוך ימי התשלומים של חג השבועות. אנחנו עדיין תחת הרושם של חג השבועות. אומר החידושי הערים שפרשת נשוא היא הפרשה הארוכה ביותר, היא באה לאחר חג השבועות בגלל שחג השבועות מביא עליו השפעות גדולות מאוד של תורה, והיות ויש לו השפעות גדולות של תורה, לכן זו הפרשה הגדולה ביותר. גם המדרש רבה הוא הגדול ביותר, וגם הזוהר הידרא רבה מופיע בפרשת השבוע, אז מילא גם הזוהר הוא הגדול ביותר בפרשה. היינו רוצים לעמוד ברשותכם על פסוק, על נושא אחד בפרשה. אם אפשר לתת מבט על הפרשה, יש בפרשה הזו שני נושאים מרכזיים. יש הרבה נושאים, אבל שני נושאים מרכזיים. האחד הוא הדבר שתופס 89 פסוקים. קורבנות הנשיאים, 89 פסוקים יש סביב קורבנות הנשיאים, החל מהקורבן של נשיא לבני יהודה, נחשון בן עמינדב, ועד הנושא הבא הוא נושא הנזיר. אגב, ישנם עוד נושאים, אבל אם אתה רואה שההפטרה הולכת על נזיר, סימן שזה הנושא בפרשה. כמו בשבוע שעבר, הנושא המרכזי בהפטרה היה עניין המניין. אז כך גם כאן, הנושא המרכזי של ההפטרה זה נזירות שמשון, ודיברנו לפני כמה שנים, מי שזוכר או לא זוכר, לפני כמה שנים נתנו סדרה של 4-5 שיעורים על שמשון ועל נזירות שמשון. אנחנו לא נחזור על דברים שכבר אמרנו. היינו רוצים לעמוד על נקודה אחת בנושא הנזיר, וממנה ללמוד דרך בעבודת השם. וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת להם, איש או אישה כי יפליל לנדור נדר, נזיר להזיר להשם. מה עושה הנזיר? התורה אומרת שהנזיר צריך להיות מופרש משלושה דברים. מיין ושחר יזיר, חומץ יין וחומץ שחר לא ישתה, וכל משרת ענבים לא ישתה, וענבים לחים ויבשים לא יאכל. זאת אומרת, אסור לו לאכול ענבים, לא קליפות, לא גרעינים, לא חרצנים, שום דבר, אסור לו להיות שום קשר, שום קשר. אפילו החז"ל אומרים שאפילו לא נותנים לו להיכנס לכרם, סחור סחור אמרי לנזירה, גם לכרם לא. שמשון הגיבור שלח את ההורים שלו דרך הכרם, הוא הלך מסביב. וחוץ מזה אומרת התורה, כל ימי נדר נזרו, תער לא יעבור על ראשו, על מלות הימים אשר יזיר להשם. כל אותם ימים שהוא נזיר אסור לו להסתפר. בדבר נוסף, כל ימי הזירו להשם, הנפש מת לא יבוא, ולא רק לא יבוא, אפילו לאביו ולאמו, לאחיו ולאחותו לא יתאמע להם במותם, כי נזר אלוקיו על ראשו, כל ימי נזרו קדוש הוא להשם. עד כאן הפסוקים שנוגעים, התורה ממשיכה הלאה, אבל בכל אופן אלה הפסוקים שנוגעים אלינו לנושא של הנזיר. כאשר הנזיר מסיים את נזירותו בתום 30 הימים, במינימום 30, התורה לא נותנת בכלל זמן כמה זה נזירות, אין זמן, התורה לא תוחמת זמן, רק חז"ל אומרים כתוב נזיר יהיה, אומרת הגמרא במסכת תענית, יהיה בגימטריה 30, אבל התורה לא כותבת 30 או 60 או 90 או 120, התורה לא מציינת זמן. אומרת התורה, כאשר הוא מסיים את נזירותו, אם הוא קיבל על עצמו נזירות בלי להגיד זמן, אז זה 30 יום, אם הוא תחם את זה לחצי שנה, זה 6 חודשים, הוא אמר נזיר לשנה, זה לשנה, לכמה שהוא תחם את עצמו, המינימום 30 יום. אומרת התורה, הוא מביא 3 קורבנות, כבש בין שנתו לעולה, וכבשה אחת בשנתה תמימה לחטאת, ועיל תמים לשלמים, וחוץ מזה הוא מביא סל מצות ורקיקי מצות. עד כאן הקורבנות שהוא מביא בסיום הנזירות שלו. מה קורה אם חס וחלילה האדם הלך לישון ויש לו אבא בבית, ואבא שלו בן 107, והלך לישון בריא ולא קם בבוקר, בא אליו מת בפתע פתאום, אדם רחמנא ליצלן אבא שלו נפטר לו בבית, אדם כזה מביא כבש בין שנתו לאשם ושתי תורים או שני בני יונה, אחד לחטאת ואחד לעולה.
כאן אף על פי שהוא לא עשה את הדבר הזה בכוונה, אין לו שום דבר, אבא שלו מת עליו בפתע פתאום, אומרת התורה, הוא צריך להביא אשם. למה אשם? מדבר על זה המשך חוכמה, מדבר העמק דבר, בעמק דבר הוא כותב, שאם האדם נטמע זה סימן שלא כל כך מרוצים מהמעשה שלו בשמיים. כי אם היו מרוצים מהמעשה שלו בשמיים, אז לא היו גורמים לכך שאבא שלו ימות. ולכן אומר העמק דבר, שחז"ל מסתכלים על הנזירות משני כיוונים, מצד אחד מאוד מחשיבים אותו, ומצד שני גם אומרים שהאדם הזה חוטא, למה הוא נקרא חוטא? רבי אלעזר הכפר אומר, לפי שיזיר את עצמו מן היין. אז אם אתה רואה שהנזירות שלך הולכת, סימן שמרוצים ממך בשמיים, אומר העמק דבר. אם אתה רואה שמת עליו באמת בפתע פתאום, זה סימן שמהשמיים לא מחשיבים כל כך את הנזירות שלך, אחרת הם לא היו גורמים לך שימות לך מת בפתע פתאום. כך אומר העמק דבר על העניין הזה. המשך חוכמה כותב, כפי שאנחנו נראה בהמשך, אומר המשך חוכמה, היות והחז"ל מחשיבים את הנזיר ככהן גדול, הם מרממים אותו לדרגה שכהן גדול, ידוע לכולם שהגמרא במסכת מכות אומרת שהאימהות של הכהנים הגדולים היו מביאות לאלה שהרגו בשגגה, מביאות להם מתנות ואוכל, למה? כדי שלא יתפללו על הבן שלהם שימות, הבן שלהם הכהן הגדול. והכהן הגדול ברגע שהוא מת, אז האנשים שהרגו בשגגה יוצאים מעיר מקלט. אומר המשך חוכמה, למה עניין השחרור מעיר מקלט תלוי בנושא של פטירתו של הכהן הגדול? אומרים חז"ל, כי היה לו לבקש על דורו ולא ביקש. היה לו לבקש על הדור שהם לא ימותו והוא לא ביקש, לכן במות הכהן הגדול כולם יוצאים. אומר המשך חוכמה, אותו דבר גם כאן. אם אתה רואה שקרה לו מת, חז"ל מחשיבים אותו למדרגה כזאת שהוא נחשב ככהן גדול. אם הוא היה חשוב מאוד בשמיים, היה לו להתפלל שבזכות זה שהוא נזיר, אבא שלו לא ימות, לא יקרה לו הדבר הזה. ולכן, היות והוא לא ביקש, לכן העונש הזה מגיע לו שאבא שלו מת, הוא מביא שם משך חוכמה, הגמרא אומרת במסכת מכות, אומרת הגמרא, שאריה אכל במרחק של שלוש פרסאות מהמקום שגר רבי יהושע בן לוי, אליהו נביא יותר לא בא לבקר אותו. למה? אמר לו, מה זאת אומרת? אם יש לך הורגים אנשים בסביבה שלך, סימן שאתה לא משפיע מסביב. אם הנזיר היה בעל מעלה כזה, לא היה צריך לקרוא לו שימות עליו מת בפתע פתאום. כך אומר המשך חוכמה, ואותו דבר תמצאו גם בעמק דבר. טוב, עד כאן הדברים סביב הנושא ההלכתי. השאלה הראשונה המתבקשת, למה הוא נקרא נזר אלוקיו על ראשו? נזר מלשון כתר. יש לו כתר על הראש. כותב האבן עזרא, מה כתר? אומר אבן עזרא, מה זאת אומרת? הוא הפריש את עצמו מענייני העולם הזה, אתה רואה, הוא לא שותה יין, שכל האנשים בעולם הזה, הוא אומר אבן עזרא, הם עבדי תאוות העולם, והמלך באמת שיש לו נזר ועטרת מלכות בראשו, הוא מישהו חופשי מן התאוות. תראה, הבן אדם הפריש את עצמו מן התאוות, התרומם לפסגות. עד כאן דברי אבן עזרא. כל אחד שואל את עצמו שאלה מאוד פשוטה. דבר ראשון, למה הנזירות הזאת היא 30 יום? נכון, כתוב יהיה, חז"ל דורשים יהיה 30. אבל מה מונח בנזירות הזאת 30? תגיד לי, נזיר שנה, אני יכול להבין. מה זה 30 יום? מה יוצר ה-30 יום האלה שהבן אדם נזיר בהם? שאלה נוספת, באמת, מה הרבותא הגדולה שאדם נזיר? מה הרבותא הגדולה? אדם שמגדל זקן, אני לא מדבר על אדם שמתגלח כל יום, אדם שמגדל זקן, הוא מבקר אצל הספר פחות או יותר פעם בחודשיים שלושה, פחות או יותר, אם הוא מבקר. למה מבקר? כי בזקן הוא לא נוגע, ואם הוא אדם שעושה תספורת של אפס, אז הוא לא צריך ללכת לספר. קונים מקסחת דשא כזה אפס, ועושים את זה לבד בבית, לא צריך לשלם 50 שקל, אתה עושה את זה לבד בבית, ושלום על ישראל, האבא מגלח את הבן, הבן מגלח את האבא, ושלום על ישראל, לא צריך ללכת לספר. אז מה החגיגה הגדולה שבן אדם מונע את עצמו מתספורת 30 יום? רוב בני האדם לא מסתפרים 30 יום, אלא אם כן אמרנו, אלא אם כן זה בן אדם שהוא מסתפר, מגלח את הזקן או מסדר אותו, אבל בני אדם שמגדלים זקן, אין להם שום, זה לא נושא בכלל, תספורת. אני לא מדבר על להתאמה למתים, מה העניין להתאמה למתים? מתי אנחנו הולכים ללוויות? ברוך השם, בסייעתא דשמיא, לא בכל יום יש לוויה שצריך את הלוויות, זה לא תלמידי רבי עקיבא. פעם בחצי שנה מגיע לוויה, ואם צריך ללכת לוויה, אז מה צריכים לאחוז את המת?
הוא יכול ללכת במרחק של קילומטר, הוא לא מתקרב בכלל למיטה. מה הבעיה? צריך לדווקא להתאמות למתים. מה הנושא? הנושא הוא יין. זה הנושא, יין. כמה אנשים יש שלא שותים יין? לא בא יין אל פיהם, בגלל שהם חולי סכרת נאורים, או בגלל שהוא לא שותה אלכוהול, או בגלל כזה סיבה או כזה סיבה. מה הם עושים? עושים קידוש על המויצי. עושים המויצי, ושמרים ויחולו, במקום בורי פרי הגופן, עושים המויצי לחם מן האורץ. אז מה קרה? בן אדם לא ישתה, ארבע שבתות לא ישתה יין. ואם הוא רוצה לשתות את היין, רוצה לעשות קידוש דווקא על יין, הוא קורא לבן שלו שיבוא מהישיבה, והוא יעשה קידוש על היין. מה הסיפור? מה העניין? מפריש, אם היית אומר לי, שמע, בן אדם קיבל עצמו נזירות, חודש שלם הוא לא מדבר. או, הייתי אומר, שמע, זה נזיר. לא, נזר אלוקיו על פיו, והפה זה הראש, והראש זה הכתר, אני מבין. לא מדבר, תגיד, סייד יא חוכמה שתיקה, הבנתי, שמים לו כתר. כולו אדם, מה, שותה, לא שותה יין, מזה אתה עושה אירוע כזה בומבסטי, נחשב נזיר, הדבר הזה לכאורה הוא פלא מופלא. ועוד, מה אומרת התורה שהמינימום לנזירות 30 יום? מה פועל בבן אדם, זה שהוא לא שותה יין 30 יום, או זה שהוא לא הולך לספר 30 יום, מה זה פועל אצלו? עד כדי כך, שחזל אומרים לנו שאדם שהוא נזיר, הוא בר משוואה לכהן גדול, אפילו לא לכהן אדיוט, לכהן גדול. למה לכהן גדול? אומרים חזל, מדרש רבה, במדבר רבה פרשה י' אות י' א', בואו ראה שכל מי שמקדש עצמו מלמטה, מקדשים אותו מלמעלה. זה לפי שמזיר את עצמו מן היין ונוהג צער בעצמו שלא יגלח ראשו, כדי לשמור עצמו מן העבירה. אמר הקדוש ברוך הוא, הרי הוא חשוב לפני ככהן גדול. מה כהן גדול אסור להתאמה לכל המתים? אף נזיר אסור להתאמה לכל המתים. מה כהן גדול כתיב? כי נזר אל שמן משחת אלוקיו עליו, אף בנזיר הוא אומר כי נזר אלוקיו על ראשו. מה בכהן כתיב? היוודא לאהרון להקדישו קודש קודשים, אף נזיר נקרא קדוש, שנאמר כל ימי נזרו קדוש הוא להשם. כותב החינוך במצווה שין עין וב, כותב החינוך, כהן גדול, כהן רגיל, כהן אדיוט, כל מה שהוא קיבל זה מאבא שלו. אבא שלו כהן, גם הוא כהן, אז כל התורשה שהוא קיבל מאבא שלו, היות וכל מה שהוא קיבל הוא קיבל מאבא שלו, אז הוא נמצא מסביב לאבא שלו, לכן הוא גם הולך להלוויה של אבא שלו. אבל כהן גדול, ברגע שהוא התמלא לכהן גדול, הפריש את עצמו, כותב החינוך, מכל המשפחה, הוא הפך להיות אדם עצמאי, אין לו שום קשר עם המשפחה. אותו דבר נזיר, באותו רגע שהוא מקבל נזירות, הוא מפריד את עצמו מן המשפחה, והפך להיות מעין כהן גדול. עד כדי כך מרוממים אותו להיות בבחינת כהן גדול. מה? מת מצווה הוא נטמע. גם כהן גדול נטמע למת מצווה. מה? נזיר וכהן גדול, כן. יש מחלוקת רק אם הולכים פעם הכהן גדול והנזיר ויש מת מצווה, מי נטמע ראשון? זה השאלה. אבל בכל אופן שניהם נטמעים. טוב. הדבר ראשון אנחנו רוצים להבין מה זה, מה יש בשלושת הדברים האלה, שערות, יין ולהתאמה למתים, שניים, למה הוא כהן גדול? שלוש, אחרי שהוא מסיים את הנזירות, אמרנו הוא מביא שלוש קורבנות, הוא מביא עולה, מביא שלמים ומביא חטאת. אני מבין עולה, מבין שלמים, מה שייך פה חטאת, איזה עבירה הוא עבר? אם אתה אומר שמת עליו מת בפתע פתאום, אז הוא מביא אשם, מובן, אבל מה הוא אשם פה? מה הוא מביא חטאת? כותב רבינו בחיי, טעם קורבן זה בנזיר בלא מיות מלות נזרו, זה שאדם סיים את הנזירות שלו וצריך להביא קורבן חטאת, לא נתגלה, אני לא יודע מה הטעם שלו, כי לא מצינו בכל התורה כולה קורבן, כי אם על לבון שקדם, אדם מביא קורבן חטאת, על מה? על עבירה שהייתה לו, וזה שקדם וזכה לעשות מצווה והיה כל ימי נזירותו קדוש, הוא פרוש מתאוות העולה, ואתה ביום מלות ימי נזרו, תחייבנו תורה להביא קורבן. הנה זה עניין נפלא ומחודש. זה דבר פלא, אומר רבנו בחיי. בלי עבירה מביא חטאת. האמת היא שיש בפרשה הזאת עוד אנשים שהביאו חטאת בלי אבון, אבל זה היה באישור מיוחד של הקדוש ברוך הוא. מי הביאו חטאות בלי אבון? הנשיאים הביאו קורבן חטאת בלי שום אבון. חז"ל אומרים שלושה דברים חריגים היה בקורבנות הנשיאים. אחד מהם שהביאו חטאות בלי שום חטא. נו, אומר רבנו בחיי, לא מצאתי אדם שמביא חטא בלי שיש לו אבון. הנה. שאלה נוספת, אחרי שהוא מסיים את הנזירות שלו, והביא את הקורבנות, אומרת התורה, ואחר ישתה הנזיר יין. כשהוא גומר, הנזיר יכול לשתות יין. שואל הכלי הקר, שואל האוזניים לתורה, שואל החינוך,
מה זה ואחר ישתה הנזיר יין? הוא כבר לא נזיר. הוא כבר לא נזיר. חתן גומר את השבע ברכות, ואחר ישתה החתן סודה, מה הוא כבר לא חתן, הוא כבר גמר, כמה שנים אתה חתן? די, נגמר ברוך השם, גמר את השבע ברכות, נגמר, מה זה ואחר ישתה החתן? הוא כבר לא חתן, מה אתה קורא לו חתן? עכשיו הוא דפוק כבר, הוא לא חתן. שבעה ימים הוא כמו מלך, גמרת עם המלך, נגמר, חזרת בחזרה לשגרה, מה אחר ישתה החתן יין? גמרת את הנזירות, ואחר ישתה יין, מה אחר ישתה הנזיר יין? כך שואלים כל המפרשים. טוב, התשובה הראשונה, צריך לדעת שהתורה גילתה לנו כאן סוד גדול. והסוד הוא שאדם יכול לא ללכת לספר 4 חודשים, ולא להתאמה למתים 3 שנים, ולא לשתות יין 40 שנה, והוא לא נזיר. לא נזיר. נזיר, דבר ראשון, זה רק מי שמקבל על עצמו קבלה. זה דבר ראשון. יש אדם שלא הולך לספר, הולך לספר פעם ברבעון. זהו, הולך פעם ב4 חודשים, הולך לספר. זהו, לא הולך לספר קודם. לא הולך למתים, כי סבא שלו אמר שמי שמתקרב לאמבולנס, מכניסים אותו בפנים. לא? אז הוא הולך בסוף הרחוב תמיד, מה שבטוח קילומטר מהאמבולנס. יופי, בראבו. אז הוא לא מתקרב למתים. 3, הוא גם לא שותה יין, עושה קידוש על לחם, בגלל שהוא רגיש לאלכוהול. מסיבה כזאת, זהו. נו, אז ברוך השם, לא הולך לספר, לא שותה יין, לא מתמע למתים, הוא לא נקרא נזיר. לא נקרא נזיר. מתי הוא נקרא נזיר? אם עושה את אותה פעולה, אותו דבר, רק הוא אומר, אני מקבל על עצמי בנזירות. אם הוא לא מקבל אותו בנזירות, 50 שנה לא היה, לא פה, לא פה, לא פה, הוא לא נקרא נזיר. אם הוא עושה את אותם פעולות ואומר, הרי אני נזיר, בזה הוא נחשב נזר אלוקיו על ראשו. מה קרה? דבר ראשון, מלמדים אותנו חז"ל, דע לך, זה כוחה של קבלה. זה כוחה של קבלה. אדם יכול לעשות את כל הפעולות האלה בלי קבלה, אין לזה שום משמעות. כשבן אדם אומר אני מקבל על עצמי, ברגע שהוא אומר אני מקבל על עצמי, כל הנושא מקבל משמעות אחרת. איפה מצאנו את זה? מה? כמו בתענית, אותו דבר, בהחלט. אני רוצה להביא לכם ראיה עד כמה זה משפיע. בדיוק, אומרת הגמרא במסכת בבא מציעא, שריש לקיש קפץ מגדה אחת של הירדן לגדה השנייה, ורבי יוחנן ראה אותו, מה תשמע, כזה קפיצה מצד אחד לשני, אמר לו, חילך לאורייתא, כזה עוצמות, תשקיע את זה בתורה, חילך לאורייתא. אמר לו ריש לקיש, ויופייך לנשים. רבי יוחנן אומר את הגמרא, היה משופרד ירושלים, היה מהאנשים היפים שהיה בירושלים, אמר לו, אתה, היופי שלך מבוזבז להשקיע אותו בגבר. זה יופי שמתאים לאישה. שקר החן והבל היופי, זה שייך לאישה, לא שייך לגבר. מה יש לגבר להיות עם יופי? הגמרא מביאה שם במסכת תענית, שאחד בת הקיסר אמרה, איך יכול להיות שחוכמה מפוארה יהיה בכלי מכוער? איך יכול להיות שאתה נראה כל כך מכוער? אז אמר לה, אם הייתי עוד יותר מכוער, הייתי עוד יותר חכם. ככל שאתה יותר מכוער, אתה פחות משקיע בעצמך. אז מילא אומר, מה שייך היופי הזה? אמר לו, היופי שלך מתאים לנשים. אמר לו, זה תחומי ההתעניינות שלך, יופי, תדע לך, אם אתה מקבל עצמך לחזור בתשובה, אני נותן לך את אחותי יותר יפה ממני. אמר, קביל נא עליי. זה יופי, מקבל על עצמו. כל פעם שאני קורא את הגמרא הזאת, אני מתרגש מחדש. אם אני הייתי בא לאחותי, הייתי אומר, שמע, יש לך שידוך. והיא אומר, מי זה? מאיפה הוא? מבריסק? אומר, לא מבריסק, אבל לא רחוק. מתחיל בריש, רמת עמידר. לא בריז, רמת עמידר, לא מבריז, לא נורא, אז הייתה אומרת לי, קח אותו, תשים אותו לתך בבית, אני אצלך או בריז או פוניביץ', אני לא לוקחת משהו אחר. אומר, הוא יהיה בפוניביץ', כשהוא יהיה תתקשר, נכון? הוא בא, אומר לה, תשמע, יש לי אחות יותר יפה ממני, רק תקבל לך עול מצוות, אני מחתן אותה, בן פורת יוסף, הולך. בקיצור, אמר קביל נעלה, אני מקבל עצמי לחזור בתשובה, אומרת הגמרא, ניסה לחזור בחזרה, לגדה השנייה של ירדן, כבר לא הצליח, נפל בתוך המים. מה הוא עשה בסך הכל? אמר, קביל נא עליי, קבל עליי. יוצא שבן אדם מקבל קבלה, עצם הקבלה פועלת. אז אדם שלא מסתפר בגלל שהוא לא לוטח את הספר, אדם שלא הולך למתים כי הוא פחד מהם, אדם שלא שושת עין כי הוא רגיש, הוא לא נחשב נזיר. מי נחשב נזיר? אדם שאומר, הרי עליי נזירות, אני מקבל עצמי בנדר, קבלת נזירות 30 יום. הוא נקרא נזיר, עושה אותן פעולות עם קבלה הוא נזיר, עושה אותן פעולות בלי קבלה, שום דבר לא. למדנו כאן ערכה של קבלה. מה מונח כאן? דבר ראשון שנדע, שאפילו קבלה שנראית לנו קטנה, מה קבלה קטנה? כל הנושא הוא סביב ליין,
זה הנושא המרכזי. לא לשתות יין, זה הנושא המרכזי. קבלה כזאת קטנה. הוא לא אומר לך, אדוני, אל תאכל. הוא לא אומר לך, אדוני, אל תדבר. הוא אומר, יין, יין, אל תשתה, זה הכל. תפריש את עצמך ממוצר אחד. עצם ההפרשה מדבר אחד כבר יוצר קבלה של נזר אלוקיו על ראשו. בוא תראה עד כמה התורה מחשיבה גרגיר של דבר. גרגיר. בספר דעת שרגא של הגאון רבי שרגא גרוסברד, במאמרים שלו בפרשת כי תישא, הוא אומר רעיון מאוד יפה. התורה שם כותבת איך עושים שמן המשחה, איך מייצרים את שמן המשחה. לוקחים מור דרור 500 וקינמון בסם מחציתו 50 ו-200 וקינמון בוסם 50 ו-200. שואלת הגמרא במסכת ערכין, שואלת הגמרא, אם אתה רוצה שיהיה 500 גם מהקינמון בסם, אז למה אתה כותב מחציתו 50 ו-200? תכתוב מורדרו 500 וקינמון בסם 500. אם אתה רוצה איזה 50 ו-200, אז למה אתה כותב וקינמון בסם מחציתו 50 ו-200? משמע שחצי מזה זה 50 ו-200, ושלם כמה זה? 500. אז למה אתה לא כותב 500? תכתוב 500 כמו מורדרו. זו השאלה ששואל, זו השאלה ששואלת הגמרא במסכת קריטות. אומרת הגמרא, אתה יודע למה כתוב מחציתו 50 ו-200? כי התורה רצתה שכשיביאו את הקינמון בסם, ישקלו את זה בשתי שקילות. שתי שקילות. מה תרוויח אם ישקלו את זה בשתי שקילות? בכל פעם ששוקלים, שמים על המוזניים עוד צעד כדי שיהיה הכריע במשקל. שמים עוד צעד כדי שיהיה הכריע במשקל. אז במקום 500, יהיה 502 גרם. 504 גרם. זה מה שהתורה רצתה. אז במקום לכתוב שאני רוצה קינמון בסם 504 גרם, מה היא אמרה? מחציתו 50 ו-200. ומה תרוויח ממחציתו 50 ו-200? אתה תשקול את זה פעמיים, ובכל פעם שתשקול תוסיף עוד אחרי הליטרה, עוד אחרי במשקל, אז יתקבל 504 גרם. מה זה בא לומר לך? תראה כמה הקדוש ברוך הוא מעריך. בין 250 ל-251 גרם. שם זה לא גרם, שם זה בשקל, אבל לא משנה, הדוגמה. כאשר אתה מביא 250 או 251 גרם, תראה איזה יופי של יחס. כל שמן המשחה מבוסס על 500 ושתי שקילות של 250. לומר לך, לא 250, 254, 252 גרם ועוד 252 גרם. לומר לך עד כמה התורה מעריכה כל פרט שבן אדם עושה ברוחניות. אתה מברר ברכת המזון, אבל הברכה הראשונה הייתה בכוונה, זה כבר מהות אחרת, זה ברכת המזון אחרת לגמרי. כשאתה מפלה תפילת 18, ואתה מכוון עוד בתפילת 18, בברכה אחת מתוך ה-18, ודאי ברכת אבות, שהיא העיקר, כוונה אחת שאתה מכוון, כל התפילה מתרוממת אחרת, כל המהות שלך אחרת לגמרי. כל ברכה שאתה מברך, אשר יצר שאתה מברך בכוונה, בלי לעשות ג'וגינג באשר יצר. אתה אומר את אותו אשר יצר, אבל יש אנשים שעושים ג'וגינג באשר יצר. מהבית שימוש עד הסלון יש להם 7 מטר, אז הם מתחילים, אשר יצר את האדם מחומה הברה, מגיע לסלון, אומר לעשות, ואז אשתו שואלת, מה לעשות? מה אתה צריך לעשות? תגיד את כל הלעשות, מקום אחד, למה אתה צריך לטייל כל הזמן? אותו ברכה, אותו דבר, שאתה עושה אותו עם שינוי של גרם אחד, מהות אחת של גרם, הכל נראה אחרת לגמרי. זה דבר ראשון, למדנו את ערך הקבלה. אחרי שלמדנו את ערך הקבלה, נעמוד רק שנייה אחת. מה הם שלושת הדברים האלה? מה שלושת הדברים שהתורה אמרה להפריש את עצמה? דבר ראשון, אומרת התורה להפריש את עצמה מסערות, מתספורת. דבר שני, אומרת התורה מן היין ומן המתים. אומרים רבותינו דע לך, ששלושת הדברים האלה הם שלושה כוחות שמשתמש בהם היצר הרע. שלושה דברים שהיצר הרע משתמש בהם. במה? יין כולנו יודעים. כל העניין של הסוטה, כל הרואה סוטה בקלקולה יזיר עצמו מן היין. למה? כי הדבר שנקרא בלם, מה שבולם את הבן אדם, זה השכל שלו. ברגע שאתה שותה יין, אתה מאבד את חוש המחשבה שלך, הלך הבלם, אין שום בלמים לשכל. ואז אתה עושה פעולות שאדם לא מבין מה הוא עושה. למה? הוא שיקור. תראה מה הצליחו לעשות עם נוח שהוא שיקור, תראה מה עשו עם לוט כשהוא שיקור. תבין מה עושה בן אדם שהוא שיקור ולא שולט על עצמו. אתה מבין מיד מה עושה כוח היין בעולם. וכך גם אומרים לאישה, הרבה יין עושה, הרבה ילדות עושה, הרבה שכנים רעים עושים. זה הכוח של היין. דבר נוסף הוא כוח של שערות. כוח של שערות הוא כוח שמושך אש של יצר הרע. אדם שעסוק בשערותיו מושך על עצמו. אנחנו לומדים את זה מיוסף הצדיק. אומר חז"ל, יוסף סלסל בשערו, אמר הקדוש ברוך הוא, אבא שלך שרוי בצער ואתה מסלסל בשערך. מה כתוב בחז"ל? מיד גירה בו את הדוב והגיע אשת פוטיפר. מה עשה?
שלשל בשערו. זאת אומרת, אדם שעסוק עם השערות שלו, זה דבר שמושך על עצמו יצר רע. הפלא הגדול הוא המוות, זה הפלא הגדול. מה זאת אומרת, ייחק ממתים, איפה מתים יש יצר הרע? עד הרבה, מתים היה צריך להגיד שמביא יצר הטוב. למה? שבן אדם רואה מה הקווי הבן מעלל אומר, הסתכל בשלושה דברים, ואין אתה בא לידי עבירה. דם אין באת, לאן אתה הולך, למי אתה עתיד דמי לחשבון. אתה עושה את הדברים האלה, ואין אתה בא לידי עבירה. אז איך אתה אומר לי שמתים מביא אותך לעבירה? התשובה היא שלפעמים היצר הרע משתמש ביום המוות כטריגר להוביל את האדם לעשות מעשים מטורפים. מה למשל? השטן בא ואומר, כמו שעשיו אמר, מה, נאכל ונשתה, כי מחר נמות. מה, אנחנו מתים, מה אנחנו צריכים לעשות? בואו ננצל את הזמן, שחס וחלילה לא יעבור עלינו דבר כזה בלי שנהנה מהעולם הזה. פירוש הדבר, לפעמים זה שבן אדם רואה שהוא מת, מושך אותו לעשות פעולות מסוימות, לא רק זה, גם חברות הפרסום משתמשות ביום המוות. יום המוות זה אחד הדברים שמפעילים. אתה בא סוכן ביטוח, סוכן ביטוח איך מכניח אותך לשכנע לעשות פוליסת חיים? הוא מכניס שם את כל הפליירים של אלה שמתו במאה השנים האחרונות, ואתה אומר, תראה זה, הלך לישון בריא כמו שור, ותראה מת. השאיר 10 יתומים ואשתו, בוא תעשה ביטוח חיים, בוא ת... איך הם משתמשים? אדרבה, משתמשים במוות כדי לאלץ אותך לעשות ביטוח חיים, בזה הם משתמשים כדי להכפיף אותך. אותו דבר עובר השטן, אותו מהות. אתם רוצים לראות את זה? תמצאו את זה בפרסומת על אאודי. אאודי, אתם יכולים לראות פרסומת. למה אאודי תסתקוע? היום כל מכונית מאחורה יש פרסומת על הלוחית מספר, על המספר שלו. מה כתוב? אאודי, כי חיים רק פעם אחת. זהו. נו, אם חיים רק פעם אחת, מה יקרה? אתה תבוא לפני כיסא הכבוד, ישאל אותך, רב מוישה, נסעת באאודי? תגיד לו, רבונו של עולם, לא הספקתי, אומר, אתה צריך לחזור סיבוב נוסף. מה? לא היית באאודי? מה אתה עושה פה? אומר, מה? נסעתי רק בפולסווגן. אומר, פולסווגן זה חברת בת, צריך לנסוע באאודי. אם אתה לא תיסע באאודי, תחזור לעוד סיבוב. אז מה הם משתמשים? באותו דבר שנקרא מוות, משתמשים בו כדי לגרום לך. בוא, תגיד, היית כבר בניאגרה פולס? לא היית, אז מה, איך תבוא לעולם? עולם הבא, תהיה בלי שנייה, אני יודע, בלברסקה? לא היית שם, אז מה תעשה? אז לכן, באותו דבר שמצד אחד אומר לנו, אומר את המשנה, קו הבן מעלל אומר, הסתכל בשלושה דברים ואין אתה בא לידי עבירה, אבל מצד שני, דווקא אותו דבר של יום המוות יכול למשוך את האדם לעבירה. לכן באה התורה ואומרת ששלושת הדברים האלה שמשמשים כטריגר של היצר רע, אומרת התורה, תזיר את עצמך מהם. אבל שוב, להזיר את עצמך מהם בלי קבלה לא שווה שום דבר. כשבאדם מקבל קבלה, אז זה פועל. זה היסוד הגדול. באה התורה ואומרת, אז למה אדם כזה נקרא נזיר, ואחר יביא הנזיר יין? אומר הספר, אומר הכלי יקר, אותו דבר אוזניים לתורה ואותו דבר החינוך. התורה רצתה שאדם יהיה ב-30 יום האלה, אדם יסגל לעצמו תכונות של נזיר. זה מה שהתורה רצתה. אומר כאן הכלי יקר, וזה שהיה פרוש מן היין 30 יום, ואחר כך יחזור להיות בסובי יין כבראשונה, אם כן צדיק מה פעל? אלא הכוונה שירגיל את עצמו מעט מעט, כי כל התחלות קשות, וב-30 יום אבי חזקה, ששוב לא יהיה להוט אחריו. אז התורה רצתה שב-30 יום תתרגל. מאיפה אתה לוקח דווקא 30 יום מרגיל את זה? אז ידוע לכולם, גמרא במסכת בבא בתרא אומרת הגמרא, הגר בעיר 30 יום אומרת הגמרא, הוא מיושבי העיר. אחד שגר, הגר מי שגר בבית 30 יום, הבית חייב במזוזה. 30 יום זה כבר נחשב דבר שנחקק. איפה מצאנו שדבר שנחקק 30 יום? יש איזה גאון מווילנה מאוד מעניין. הגאון מווילנה אומר שנוהגים לעשות הפסקה בין תקיעות רשות לתקיעות חובה. יום לפני ראש השנה, מפסיקים לתקוע בשופר, לא תוקעים בשופר. למה לא תוקעים בשופר? אז התשובה שכולם אומרים, להפסיק בין תקיעה של רשות לתקיעת חובה, שיהיה לך הפסקה, יהיה הבדל. אומר הגאון מווילנה על הדרך רעיון מאוד יפה בספר יונה. ידוע לכולם מה שנאמר בגמרא במסכת גיטין. הגמרא בגיטין מספרת, מביא את זה הספר מי זהב, הגמרא בגיטין מספרת שטיטוס נס הפליג בספינה, ושהוא הגליל בספינה, הספינה עמדה לטבוע. אמר טיטוס לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אתה חזק במים. את פרעה במים, את זה במים. בוא, אומר, בוא, נראה אותך ביבשה, לא במים. בוא ביבשה. אמר הקדוש ברוך הוא, אין בעיה, נהיה ביבשה. תעלה ליבשה, שלח לו יתוש קטן, והיתוש הקטן הזה נכנס לו במוח, אומרת הגמרא, וניקר לו במוח 7 שנים. כל הזמן ניקר לו במוח. יום אחד הלך טיטוס, ועבר ליד מקום שיש נפח, אומרת הגמרא. נפח דופק עם קונרס, דופק חזק עם הפטיש. ושהוא דפק עם הפטיש, אז היתוש נבהל מהבומבות,
והפסיק לקדוח. אמרו, הנה, יש פתרון. הלכתי לנוירולוג, עשיתי MRI, עשיתי CBB, שום דבר לא עוזר. הנה, זהו, דופקים, ואז הוא נבן מהדפיקות, נהיה שקט. פיין. הביא הביתה שלו אחד, דופק מומחה, נתן לו פטיש, אמר לו, דפוק עכשיו כל היום עד שאני נרדם. כשאני נרדם, אתה לא צריך לדפוק. ככה, דרגע שדפק, שעה, יתוש לא עבד. ברוך השם, אחרי 30 יום, אומרת הגמרא, היתוש חזר לעבוד. מה קרה? 30 יום הוא מתרגל, שמע דפוקות, אמר, זה בטח חתונה של תימנים, והתרגל. יאללה, הכל בסדר גמור, ונגמר הסיפור. אין לך יותר שום רעש, הכל בסדר גמור. יוצא שאחרי 30 יום, גם היתוש מתרגל הרעש הזה. התרגל והמשיך לקדוח. אומר הגאון מווילנה, עכשיו תאר לעצמך שהיינו תוקים 30 יום רצוף, היינו 30 יום רצוף תוקים, ואז מה? ואז מגיע יום ראש השנה, אז מה? היינו כבר מתגרים לרעש של השופר במשך 30 יום. ביום ה-31 מי שם לב על התקיעות האלה של ראש השנה? לכן עושים הפסקה בין ה-30, בין התקיעות של הרשות לתקיעות של חובה, כדי להבדיל בין התקיעות האלה לתקיעות כאלה. רעיון יפה שמופיע מי זהב בשם הגאון מווילנה. טוב, אז מה העניין שלנו ללכת אחרי זה ישתה הנזיר יין? כי התורה לא רצתה שהאדם יחזור בחזרה להיות כבתחילה. אלא אומר לנו האוזניים לתורה, ולמה נקרא נזיר והוא כבר השליך דרתו מעליו והסיר המצנפת והרים האתרה? ונראה שבא לרמוד לו שאתה יזכור תמיד בשעת שתיית היין שיהיה נזיר, שהיה נזיר וישתה, אבל לא יסוף ולא יהיה זקוק לקבל עצמו נזירות חדשה. עד כאן דברי אוזניים לתורה לגבי התשובה הזאת. בטח. כן. שם שמים יין. הרב שואל ש... הוא צודק. למה שידע להגיד לך תשובה? מה היה היסוד שהמזבח היה מרובע? מה היה היסוד שהוא 32 אמה? לא, אותו גזירת כתוב, אותו כתוב זה אותו כתוב. מה? מה הייתה המטרה שלו? מאותו בחינה רוחנית, מי יודע? ככה הקדוש ברוך הוא אמר, וזה מה שעושים, אה? היו שתי צינורות, אחד של מים, אחד של יין, וזהו. שם זה נכנס לתאומות. מה מונח בתאומות? אתה יכול להגיד, דוד המלך בתאומות, שיטין מלמטה, יש הרבה גבוה מעל גבוה. אבל הכי פשוט להגיד, לא יודע, זה הכי אמיתי. מה שאתה לא יודע, תגיד אתה לא יודע. אה? נובן, זה הכי נעים להגיד לא יודע, לא? רק בליל הסדר. אחד, אני יודע. שניים, אני יודע. כל השנה, אתה אומר לא יודע. זה הכי טוב. ליל הסדר אתה צריך לדעת הכל. עוד מזה, לא. זה גזירת הכתוב. יש בה, אתה רוצה בקבלה? יש ביורים בקבלה. בקבלה יש ביורים. מה זה יסוד, ולמה זה ככה, ולמה ככה, ולמה רבוצה כערי בבית ראשון, ולמה ככלב, ודווקא שני גזרי עצים. בקבלה יש מלא דברים על זה, אבל מה? הלוואי ונדע רשי. טוב. בא הרמב"ן ושואל שאלה מאוד פשוטה. שואל הרמב"ן, ולמה האדם הזה מביא חטאת? מה פתאום מביא חטאת? על מה ולמה חטאת? אמרנו, אומר רבנו ברכי, אני לא מוצא חטאת. אין, לא מצאתי חטאת בלי חטא. אין. אבל הרמב"ן אומר, אתה יודע למה חטאת? לפי שהאיש הזה חוטא נפשו במלאכת הנזירות. למה? כבר היית חודש נזיר. היית כבוד החודש נזיר. למה אתה לא ממשיך עם זה? היה לו שיעזיר לעולם ויעמוד כל ימיו נזיר וקדוש לאלוקיו, כעניין שנאמר בספר עמוס, והקים מבניכם לנביאים ומבחוריכם לנזירים. השווה אותו הכתוב לנביא, כדכתיב כל ימי נזרו קדוש הוא להשם, והנה הוא צריך כפרה בשובו להתאמה בתאומת העולם. היית בכזה רמה רוחנית, התרוממת לדרגה כזאת שהוא נקרא בחינת נביא, עכשיו אתה חוזר בחזרה להתאמה, על זה הוא צריך קורבן. טוב, עד כאן דברי הרמב"ן. אמרנו, רבנו בכי אומר שהוא לא מבין את זה. ממתי מביאים קורבן על חטא כשאין לך חטא? הוא אומר, ואי אפשר להסביר את הדבר הזה אלא על פי סוד. אנחנו רוצים, דרך אגב, המשך חוכמה כותב, שלכן התורה לא כותבת זמן, לא כתוב 30 יום. אתה יכול לעשות נזירות 60 יום, 90 יום, עד הרגע שהבן אדם מרגיש שהוא כבר מספיק חזק, כדי לא להימשך אחר היין. כך כותב המשך חוכמה. טוב, אנחנו רוצים בעזרת השם ללכת לרעיון נפלא, ונתחיל, למרות שהוא קשור לפרשת שבוע הבא, אבל נחזיר אותו מיד לפרשת שבוע הזה. פרשת שבוע הבא עוסקת התורה בחלוקת חומש במדבר לשלושה חומשים. שלושה חומשים. יש חומש שמתחיל מתחילת פרשת במדבר עד אמצע בעלותך,
באמצע בעלותך יש לך שני פסוקים שהוא חומש בפני עצמו, ומשם ואילך מתחיל חומש חדש. אם אתה מחלק את חומש במדבר לשלושה חומשים, אז יש לנו לא חמישה חומשי תורה, אלא שבעה חומשי תורה. יש לך שבעה, וזה מה שנאמר, חצבה עמודיה שבעה. טוב, מה נעשה בליל הסדר? חמישה מי יודע, חמישה אני יודע, חמישה חומשי תורה, אז עד ליל הסדר בעזרת השם נסתדר. כרגע יש לנו שבעה חומשים. טוב, מה עוצר באמצע? ויהי בנסוע אהרון ויאמר משה. אומרת הגמרא, דע לך שאין כאן מקומה. זה שנכנס כאן ויהי בנסוע, עושים לך נונים הפוכים, יש לך שם נונים הפוכים, לומר לך שאין זה כאן מקומה, כמו שאתה עושה סוגריים. זאת אומרת, זה לא שייך לכאן. איפה זה? זה שייך בדגלים, בפרשת במדבר, שם זה נמצא. אז למה זה נכנס כאן? אומרת הגמרא, כדי להפריד בין פורנות לפורנות. איזה פורנות? אומרת הגמרא, פורנות ראשונה ויסו מהר השם, והפורנות השנייה, מה כתוב? שעם ישראל נסע משם והלך ורצו קישויים והבטיחים, שומים, וכל מה שכתוב. טוב, עד כאן דברי הפסוקים בפרשת בעלו יצחו. אומר תוספות, מה זה הפורנות הזה והיסו מהר השם? אני מבין מה שהם עושים, זכרנו את הדגה, את הקישויים, את הבטיחים, שאכלנו במצרים חינם, זה פורנות, יש לכם מן, שכל הטעמים שבעולם יש בו, הבטיחים אתם צריכים, שומים אתם צריכים, קישויים, מה יש לכם בראש? במן כל הטעמים שבעולם נמצאים, מה אתם צריכים מן? נו, אני מבין שזה פורנות. אבל מה זה והיסו מהר השם? והיסו מהר השם זה פורנות? איזה פורנות זה והיסו מהר השם? אז רש"י יש לו את התשובה שלו, תוספות אומר. אומר תוספות, אתה יודע למה זה פורנות? כי כתוב, ויסעו מהר השם, כתינוק היוצא מבית הספר שבורח לו והולך לו, כך היו בורחים מהר סיני דרך שלושת ימים, לפי שלמדו הרבה תורה בסיני. שמעתם? היו בהר סיני שנה פחות 10 ימים, הגיעו בראש חודש סיוון, ביום הזה באו מדבר סיני, עזבו משם, נקרא בפרשת שבוע הבא, ב-20 לחודש השני נעלה הענן, עזבו את המקום, כשעזבו את המקום, אז ברחו מהמקום. רבותיי, אי אפשר לברוח בלי שהענן נעלה. אף אחד לא יכול לרוץ יותר מהר מאשר הענן, נכון? אף אחד לא ירוץ 8 קילומטר קדימה, אם הענן נמצא 7 קילומטר אחורה. אז מה זה ויסעו מהר השם? הולכים אחרי הענן, אז מה זה ויסעו מהר השם? נעלה הענן, ואיך שנעלה הענן, הולכים, מסתכלים על הענן וצועדים. מה זה ויסעו מהר השם? איפה ברחו? אלא מה? אף אחד לא ראה את הבריחה הזאת. אף אחד לא ראה. הקדוש ברוך הוא מגלה לנו, כתוב ויסעו מהר השם, לא כתוב ויסע משה את ישראל מהר השם, כמו שכתוב לך בים סוף. שם כתוב ויסע משה את ישראל מים סוף. למה כתוב ויסע? ומחזל מלמד שישיין בעל כוחם, לא כתוב ויסעו מים סוף. מה כתוב? ויסע, אני צריך לגרור אותם, בוא הנה, מה אתה חולם? אומר, מה זה מה אני חולם? יוצאים דולרים. רבנו משה, חכה רגע, מה? נעמיס עוד 8 חבילות, יש לנו בעזרת השם, הכוח לקשיש, נעזיס למעלה, שיהיה פה בן פורת יוסף. מה אתה ממהר עכשיו? ברוך השם. שם כתוב ויסע, מה כתוב כאן? ויסעו, למה לא כתוב ויסע? למה לא כתוב ויסיין בעל כוחם? אז רגע משה רבנו, לאיפה אתה הולך? אנחנו רוצים עוד רגע להיות פה, עוד רגע בכותל המערבי, עוד רגע בקבר רחל. איפה אתה ממהר כל כך, נכון? אחד שלוקח אותך לטיול, אתה אומר, הלו, בתוך 15 דקות עולים לאוטובוסים. מה קרה? מה אתה ממהר? כל יום אתה בא לקבר רחל? תן להתפלל עוד 5 דקות. למה? קשה לך להיפרד משם. הר סיני, המקום שבו הקדוש ברוך הוא נגלה, כל אחד עמד על ההר וראה את הקדוש ברוך הוא. חז"ל אומרים שכל מי שרגלי עמדה רגלו בהר סיני, לא ראה רימה ותולעה כל חייו וגם לאחר מותו. אחר מותו 1,500 שנה אחרי שמתו מתי מדבר, פגש אותם רבא בר בר חנה. מה הוא אומר בגמרא בבא בתרא? ראיתי אותם שוכבים על הגב, ודמו כמבסמה, נראים כמו שיכורים, שוכבים ככה עם פנים אדומות, לחיים אדומות, ככה מבסוטים מהחיים. כמה שנים? 1,500 שנה. איך יכול להיות שלא נרכבו? בן אדם אתה שם בקבר, אחרי חודש אין שם בן אדם בכלל. שוכבים 1,500 שנה, בשמש הקופחת של הר סיני, של מדבר סיני, שוכבים ככה, החול כבר מזמן לא עליהם, שוכבים מבסוטים, מחייכים. איך יכול להיות דבר כזה? אומר הפירקי דרב אליעזר, כל מי שהיה במים עד הר סיני, לא ראה רימה ותולע. עם ישראל היה מרגלות הר סיני, ראה את הקדוש ברוך הוא. מה עשה הקדוש ברוך הוא כדי שנוכל לראות אותו? כותב הספר אור גדליה, הגמרא מסכת חגיגה אומרת, בשלושה דברים אנחנו דומים למלאכים, ובשלושה דברים אנחנו דומים לבהמות. יש לנו דעת כמלאכי השרת, הולכים בקומה זקופה כמלאכי השרת, ומספרים בלשון הקודש כמלאכי השרת. ומצד שני, אוכלים כמו בהמות, שמוצאים רי כבהמות, ופרים ורבים כבהמות. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר, אני אהפוך אתכם למלאכים. ביום
תתווה בחודש ניסן, הקושבוך הוא נתן לנו מן. מן זה אוכל של מלאכי השרת. מי שאוכל מן אין לו יציאות, נכון? עתיד המן הזה שהתפח במעצנו. מה הם אמרו? קצנו בלחם הקלוקל. אז המן הזה נבלע בתוכו. 3 ימים לפני מעמד הר סיני, אמר הקדוש הוא, אל תקשו אל אישה. היינו בשישה דברים כמלאכים. ועם ישראל אמר, הנה הקדוש ברוך הוא, ראו אותו. אתה הורית לדעת כי השם הוא אלוקים אלו מלבדו. איך יכול להיות שאתה עוזב את המקום הזה? שנה שלמה היית כאן. שנה פחות 10 ימים, הענן מתרומם, מעיד הקדוש ברוך הוא. אני ראיתי, אף אחד לא עזב את המקום הזה בצער. שנה שלמה היית שם, קיבלת את הר סיני. איך יכול להיות שאתה עוזב את המקום הזה? בלי שיש לך צער, למה אני צריך לעזוב את המקום הזה? למה? אתה עוזב, מה זה? זה בית חולים שאתה מבסוט שאתה עוזב את הבית חולים אחרי שנה שהיית שם? מה זה בית כלא שאתה מבסוט? ברוך השם, הנה צ'ק, אתה בורח שהאסיר פתאום לא יגיד, רגע, מה המספר שלך? טעיתי, תחזור בחזרה. אתה מיד מגיע, מיד צ'ק ממעשייה, הוא לוקח מסוק אף משם. למה? אולי טעו במספר שלך. ומיד אתה רץ לברוח החוצה. מה זה? משם אתם בורחים? מה האסון הבא? האסון הבא בים כמתוננים. מיד זכרנו את הכישועים ואת הבטיחים. לכן, כדי להפריד בין זה לזה, כתבו ויהי בנסוע אהרון ויאמר משה. שואל הספר, דבר נפלא, אומר, לא מבין. למה דווקא ויהי בנסוע אהרון? אתה יכול להכניס שמה מצוות שילוח הקן. מה רע? תכניס שילוח הקן, תגיד, תכתוב סוגריים, תכתוב נונים הפוכים. מה פתאום נכנסת לשילוח הקן? תגיד, להבדיל בין פרשה לפרשה. למה תכין דווקא להכניס את אהרון? ויאמר השם, ויאמר משה, קום השם ויפוץ אויביך. למה זה נכנס כאן ואין כאן מקומה? טוב, עד כאן הדברים. כדי להסביר את היסוד של הדברים, נתחיל בעזרת השם בנושא, והוא קשור גם לפרשת השבוע וגם לפרשת שבוע הבא. ברוך אתה אדוננו, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברי. רבותינו מלמדים אותנו, שאדם שעולה במדרגות, אדם שמתעלה ברוחניות, אם הוא לא מדפיס את הרוחניות שלו במשהו, תבוא אחר כך הידרדרות. זה לא רק ברוחניות, זה גם בגשמיות. אדם שעושה דיאטה, יכול לרדת כמה? יכול לרדת 3 חודשים, 20 קילו, נכון? 20 קילו אתה יורד בחודשיים. בראבו, מה החוכמה? החוכמה לרדת 20 קילו? החוכמה להישאר, זה לא חוכמה לרדת. 20 קילו, חודשיים אתה לא אוכל, אוכל רק מלפונים, אתה יורד 20 קילו, לא בעיה. אלא מה? החוכמה להישאר, כי אחר כך אתה אוכל מלפפונים עם קצפת. אחר כך אתה לוקח את המלפונים עם קצפת, נכון? או פלפל עם קרם שנית. זאת אומרת, אתה ממשיך את אותו דבר, אותו דבר. או פיצה וכל הדיאט. זאת אומרת, אתה משלב את המולקולות. אתה עושה, בהתחלה אכלת חודשיים רק פלפל, אחר כך אתה אומר, בוא נשלב את זה. מה קורה? יש לי חבר, אומר, אני עשיתי רשימה, הוא עלה בחיים שלו בערך 1,000 קילו. טונה. איך טונה? עלה 20, הוריד 15, עלה 25, הוריד 17, וככה, יויה. כל הזמן, עולה, יורד, עולה, יורד. עשה חשבון כמה זמן, אומר, אני, אם הייתי שוקל את זה בזהב כל קילו שהורדתי, הייתי שווה היום טונה זהב. טונה, עולה, יורד, עולה, יורד, הוא לא מצליח לשמור. אז הוא יוצא צום, עכשיו חודשיים הוא לא אוכל, רק פלפל ירוק. מור השם, אתה חוזר אותו, אתה אומר, כזה שכיף. אני אומר, מה קרה? אתה אומר, אני עכשיו על ירוק. מור השם. אחרי כמה זמן, עובר לזיתים על הפיצה. מור השם, אוכל רק גבינה, מקפיד על גבינה, רק את הצהוב של הגבינה, לא את הלבן. אוכל רק כזה, נו, זה נקרא עבודה. להבדיל, מיעלה בהר השם, יש הרבה אנשים שעולים. לעלות זה לא חוכמה. מגיע ימים הנוראים, כולנו עולים, כולנו בפסגות, אבל החוכמה מה? מי יקום במקום קודשו, בוא נראה אותך נשאר שם. לא, יש הרבה אנשים עולים, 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 אתה רואה מה זה? קם ב-4 בבוקר לסליחות, בפורציה, אתה לא יכול להכיר אותו. שמע, הוא כל 40 יום עטוב בטלית, אתה לא רואה אותו, רק גמרו את המוריד הטל, מתחילים משיב הרוח ומוריד הגשם, אתה רואה איפה אף לו, כל הרוחניות, הכל אף לו במשיב הרוח. עם הרוח הזה של שמיני עצרת, הכל אף לו מכה אחת. אתה לא מכיר אותו, אומר, איפה היית? אומר, הוא היה בעולמות העליונים, וצנח על הרטפה ברגע אחד. איך זה קורה? התשובה היא, אדם חייב להדפיס את מה שהוא עשה במשהו. מי אומר את הרעיון הזה? הרעיון הזה של הרמב"ן. הרמב"ן בשיר השירים. הרמב"ן נמצא באמונה, האמונה והביטוחן בפרק י"ט. מביא פסוק. אומר לנו שלמה המלך, אם תאירו ואם תעוררו את האהבת שתחפץ. אומר הרמב"ן, דע לך, ברגע שאתה עולה ויש לך אהבה ואתה מתעלה ברוחניות, אל תשאיר את זה באוויר, תדפיס את זה במשהו. עד שתחפץ, עד שתתפוס את זה, תהיה כלי, תכפוץ לך בידיים, זה עד שתחפץ. אתה רוצה לראות עד כמה הדבר הזה נפלא? בוא נראה כמה יסודות נפלאים.
רבותיי, בפרשת שבוע הבא, בעזרת השם, פרשת בעלותך, מה? נכון? באותו רגע שאתה מדפיס את זה במשהו, ברגע שאתה מדפיס את זה במשהו, תמיד יישאר לך זיכרון. אם אתה יוצא מהימים הנוראים ותפסת במשהו, המשהו הזה ישמור אותך שלא ליפול. אדם שמטפס בהרים, מה הוא עושה? לוקח עת, עושה טק! ראית פעם איך מטפסי הרים עושים? סוקים למעלה ועושים לסוק, קושרים את עצמם, ואז יש להם כוח לעמוד. אם אתה לא קושר את עצמך, אתה נופל, אתה חייב לאחוז משהו, תפוס אחיזה במשהו. תפוס אחיזה במשהו, אתה תופס בזה, אחזק במוסר על טרס, תפסת במשהו, עצם האחיזה הזאת תעזור לך להמשיך להתרומם. רבותיי, בוא נראה יסוד נפלא, פרשת שבוע הבא. בעלותך את הנרות אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות, שואל רשי בשם חז"ל, למה נסמכו פרשת המנוירו לפרשת הניסים? מה הקשר בין פרשת המנוירו שבוע הבא לפרשת הניסים, פרשת שבוע הזה? מה זה נקשר אחד לשני? לפי כשראה אהרון חנוכת הניסים, חלשה דעתו, שלא היה עמהם בחנוכה, לא הוא ולא שבטו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך שלך גדולה משלהם, שאתה מדליק ומיטיב את הנרות. רשי המפורסם הידוע. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. הרמב"ן שואל במקום, ולמה לא ניחמו בקטורת ובשאר קורבנות? למה ניחם אותו דווקא במנורה? ומה התשובה של הרמב"ן? הוא מצא שכתוב שהוא ניחם אותו בחנוכה. נר חנוכה יהיה גם אחרי שבית המקדש יחרב, בזה הוא ניחם אותו. בא הספר שם ישמואל, בליקוטים, בסוף פרשת דבורים, סוף חומש דברים, יש לו ליקוטים על החומש, יש בפרשת דרשה שהוא יחסיר אותה, בפרשת בעלו יצחו. אמר השם ישמואל רעיון נפלא ביותר. הוא מביא דבר נפלא. תימה לי, שואל השם ישמואל, אהרון חלשה דעתו שלא היה בקורבנות, לא הוא ולא שבטו. הנה, יש לך פה כל הקורבנות. ביום הראשון נחשון בן עמינדב, ביום השני נתלן בן צוער, כל הקורבנות, 12 יום. הוא אומר, למה אני לא הייתי? חלשה דעתו, למה לא הייתי? שואל השם ישמואל, מישהו הפריע לך כן להיות? מישהו הפריע לך? למה לא היית אתה גם כן? מי מפריע לך? הנשיאים לא נדרשו להביא קורבנות, זו יוזמה שלהם. היוזם להביא את הקורבנות היה יששכר, הוא היה יוזם. הוא היה יוזם להביא את הקורבנות. משה רבנו צריך לקבל אישור שהם יוכלו להביא קורבנות כאלה. למה? אומרים חז"ל במדרש רבה, אכלתי יערים דבשי. איזה יחיד מביא קטורת? יחיד מביא קטורת? אין דבר כזה, קטורת באה רק משל ציבור. יחיד מביא קורבן חטאת? אין דבר כזה. אפרים הקריב בשבת. איך אתה יכול להקריב קורבן יחיד בשבת? אין דבר כזה בהיסטוריה. אני צריך אישור של הקדוש ברוך הוא. אכלתי יערים דבשי, הקדוש ברוך הוא מחיבת המשכן, הסכים גם לדברים האלה שיביאו קטורת יחיד. בא אהרון אומר, מה את אומרת? לא הייתי בחנוכת המשכן, לא אני ולא השבט שלי. מישהו מפריע לך? מישהו מפריע לך? קח כף אחת עשרה זהב מלקטורת, קח חמישה עתודים חמישה, אלים חמישה, כבשים לשנה חמישה, קח כל מה שצריך, תביא קורבן. וביום השלושה עשר הביא נשיא לבני לוי, אהרון הכהן. קורבנו או קרת כסף אחת, 30 ו-100, משקלה, מזרק אחד כסף עם שקל בשקל לקודש שניהם. מי מפריע לך להביא? מי אמר לך לא להביא? מישהו אמר לך לא להביא? חלשה דעתו, לא היה בלא בשבתו. תיקח אתה, תביא, חלשה דעתו. לא היית פה, היית בחוץ לארץ, היית פה, לא? אז מה זה חלשה דעתך? כך שואל השם ישמואל. חוץ מזה אומר, מה הוא ניחם אותו? ניחם אותו בחנוכת המשכן. מה? חשש מעשה העגל. מה אז בבקשה, לא אתה תביא, אבל היה חשש לא הוא ולא שבטו, תן לשבט שלך. קח מישהו אחר בשבט שלך, אתה לא רוצה, תביא מישהו מהשבט שלך. מה זה לוקח? חלשה דעתו, אתה יכול להביא חלשה, תעביר למישהו אחר, אם אתה לא רוצה מסיבה כזו או אחרת. טוב, אלה הדברים. אומר השם ישמואל רעיון נשגב, רבותיי, משהו מדהים. אומר השם ישמואל, תדע לך. אומר לנו הרמב"ן, אם תאירו ואם תעוררו עד שתאווה, עד שתחפץ. ברגע שבן אדם מתעורר למשהו, חייב להדפיס את זה בדבר שבקדושה. אם חייב להדפיס זה בדבר שבקדושה, אומר השם ישמואל. והרמב"ן כותב שאדם שלא מדפיס את זה בדבר שבקדושה, עובר עליו שלא תישא את שם השם אלוקיך לשווא. למה? התעוררת לרומם את שמו של הקדוש ברוך הוא, ואז פרח ככה, עברת לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא. והקדוש ברוך הוא נתן לנו, כותב השם ישמואל, מצווה תפילין וציציס. הקדוש ברוך הוא נתן לנו כל יום מצוות. מה? ציצית. כל בוקר, תפילין כל בוקר, בזה אתה מתחבר לקדוש ברוך הוא, בזה אתה מדפיס את האהבה שלך לקדוש ברוך הוא, במזוזה, בברכות, 100 ברכות בכל יום, בזה אתה, כאשר היום עולה ומגיע שבת, בא דברים נוספים בשבת, שבת אתה עושה, למה? כי בשבת יש לך יותר אהבה לקדוש ברוך הוא, אז יש לך גם קורבן מוסף בשבת. ראש חודש יש לך יותר אהבה, אחרי זה בחגים יש יותר אהבה, מגיע פסח, את מדפיסים את האהבה, באכילת מצה, באכילת מרור, מדפים את המצה בקורבן פסח,
מגיע חג הסוכות, תוקחים את האהבה, ומה עושים איתה? תוקעים, לוקחים באיזה ארבע מינים ויושבים בסוכה, ומגיע ראש השנה ומדפיסים את האהבה הזאת בשופר. בכל יום הולכים ומדפיסים את האהבה. אין דבר כזה אהבה אלטילאית, אין דבר כזה. אתה יכול לאהוב את הקדוש ברוך הוא, אם אתה לא עושה את זה בכלי, זה לא נכנס. יכול בן אדם לחשוב את כל הארבע פרשיות של התפילין בעל פה, נכון? הוא יושב בבית ועושה ככה, קדיש לי כל בחור בדרך אמני ישראל, באדם מעלה יום מה שאני לא מזכרות, מה זה שעצה מצרים? בראבו. הוא קיים מצוות תפילין? קיים מצוות תפילין? אמר קדש והיה כביח או שמה והוא יום שמויה, גמר, קימי השמיים על הארץ, וסובב את הראש לכל הכיוונים. קיים מצוות תפילין? לא, ומה אתה עושה? מניח תפילין על הראש דקה וחצי ולא חשב כלום. רק חשב אני מניח מצוות תפילין. קיים את המצווה? כן, אז למה כאן אתה חושב רבע שעה, אמרת את כל הפסוקים, לא עשית שום דבר. אבל כשהתפסת את זה בכלי שהקדוש ברוך הוא אמר לך, קיימת את המצווה. פירוש דבר, הקדוש ברוך הוא אמר לנו, רבותיי, כל מצווה צריך להדפיס בכלי. זה המציאות. אז מגיע היום המרומם של ראש השנה, אומר, תדפיס אותו בשופר. מגיע היום שנקרא יום חג הסוכות, תדפיס אותו בארבע מינים, תנענע, זה אהבה שלך. אין דבר כזה, אומר השם ישמואל, שאדם שחווה חוויה רוחנית ולא מדפיס את זה במשהו מסוים. אם כך אומר השם ישמואל, ירדה אש מן השמיים ראש חודש ניסן, ותרד אש מן השמיים, כתוב וירא העם וירונו, ויפלו על פניהם, כולם נפלו על הפנים. חנוכת המשכן, נחנך המשכן. עם ישראל היה להם כזה אהבה לקדוש ברוך הוא, כזה מין חשק להידבק בקדוש ברוך הוא, אחרי חטא העגל הקדוש ברוך הוא מחזיר את שכינתו, מה הם עשו? מיד אומר יששכר, רבותיי, בואו ניקח את כל ההתרגשות הזאת ומה נעשה איתה? נדפיס אותה בקורבן, נביא עכשיו קורבנות ונדפיס את זה מהר בפנים. אחרת כל ההתרגשות הזאת תתמוגג. הכל יתפוגג, לא ישר כלום. הלכו למשה רבינו, משה רבינו אומר, תביאו. מיד הביאו, כף אחת, עשרה זהב מלקטורת, פר אחד, מקר איל אחד. עתודים חמישה, כבשים חמישה, כל אחד הביא את שלו ויש קורבנות. בראבו, הכל בסדר גמור. אומר השם ישמואל, כל הנשיאים הרגישו הרגשה נפלאה. אהרון הכהן הרגיש יובש. הוא לא מרגיש כלום. הוא לא מרגיש צורך להביא, הוא לא הרגיש צורך להדפיס את הרצון שלו בתוך הבאת קורבנות. אם הוא לא רוצה, אז מה? פירוש הדבר, שחסר לו במה? חסר לו בהרגשה הזאת, שהוא לא מרגיש את ההתרגשות של כל הנשיאים. חלשה דעתו, למה אני לא היה לי את ההתרגשות הזאת שהייתה לכל אחד מהנשיאים? למה אני לא חוויתי את ההתרגשות הזאת? זה מה שאומר אהרון הכהן. ומה הייתה התשובה של הקדוש ברוך הוא? אמר לו הקדוש ברוך הוא לאהרון הכהן, חייך שלך גדולה משלי. למה? אומר השם ישמואל רעיון נפלא ביותר. דע לך, שכהן שמתחיל לעבוד, מה מביא? מביא קורבן שנקרא מנחת. כהן שמתחיל את העבודה שלו, איזה מנחה הוא מביא? חביתין. כהן מביא מנחת חביתין. כהן גדול מתי מביא מנחת חביתין? מתי? כל יום. כהן גדול מביא מנחת חביתין, קראנו בתורה בפרשת צו, מביא מנחת חביתין כל יום, מחציתה בבוקר, מחציתה בין ארבעים. למה הוא מביא מנחת חביתין כל יום? כהן מביא את זה פעם אחת כשמתחיל את העבודה, למה הוא מביא את זה כל יום? אתה יודע למה הוא מביא את זה בכל יום? אומרת הגמרא במסכת כהן גדול שבכל יום אצלו כרגל, אצלו כל יום זה חג. כל יום תחילת העבודה אצל הכהן הגדול זה חג בפני עצמו. ולכן בכל יום מביא מנחת חביתין, היום התחלתי לעבוד. אתמול עבדת? אתמול היה משהו אחר. זאת אומרת שהכהן הגדול יש לו הרגשה שמה? הוא יכול להתעורר כל יום, בכל יום מינו בעיניך כחדשים. כל יום היה לו עכשיו חדש. אמר לו הקדוש ברוך הוא, מה אתה רוצה? למה שאתה תתרגש? אתה כבר לקחת את כל האנרגיה הזאת של החדשות, של ההתחדשות, איפה הקרבת אותה? במנחת חביתין של היום בבוקר. אתה לקחת את כל ההתרדשות הזאת ושמת אותה במנחת חביתין, זו הייתה המעלה שלו. אם ככה רבותיי נוכל להבין מה אומר הספסמס. אומר הספסמס שנת תפרש למדי, פרשת שבוע הבא. כתוב בתורה, ויעש כן אהרון, אומר רש"י להגיד שבחו של אהרון שלא שינה. להגיד שבחו של אהרון שלא שינה, מה השבח של אהרון שלא שינה? למה שישנה? אומרים לך לעשות ככה, למה שתעשה אחרת? אומר הספסמס, אתה יודע מה זה להגיד שבחו? כי עשה מעשה המצווה כל ימי חייו בכוונה ורצון אחד. כי דרך האדם שבהתחלה מתעורר לטוב ואחר כך נשכח ממנו. וצריך לחפש התעוררות באופן אחר תמידי. והאמת היא כי ההתפעלות הראשון הוא המובחר. לזה אמר להגיד שבחו של אהרון שלא שינה. דהיינו כל זמן היה בהשגות חדשות כמו שאומר רש"י. אם שמוע בישן תשמע בחדש. פירוש הדבר
שבן אדם שמתעורר בדרך כלל הפעם הראשונה שלו, הוא מתרגש. כולנו זוכים בהתרגשות גדולה, לא? את היום הראשון שהנחנו תפילין, לא זוכים, מי שהיה בכותל, מי שהיה אצל הרבי שלו, מניח את התפילין, אתה לא זוכר את ההתרגשות הגדולה, במפורט יוסף, כמה זמן לקח לנו רק ליישר את התפילין בראש, נכון? ברוך השם, ישרנו, היום זה קלה קלות, היום מגיע התפילין עם מראה בתוכו. אתה רק מכניס את הראש בתוך הקוביה, ואתה רואה את עצמך, וזה מצפצף אם זה ישר או לא. היום זה משוכלל. פעם היינו צריכים לכוון, והיית שואל מישהו, הוא אומר לך, כן, כן, זה בסדר. היום אתה לא צריך לשאול, אתה מכניס את הראש שלך בקופסה, ואתה אומר, זה בסדר גמור, מצפצף, אומר, בסדר, אוקיי, קיבלת אישור. פעם, כמה זמן היית מניח תפילין על הבוקר, היית שם אותו על הכיבורת, מכוון אותו. במפורט יוסף, כמה התרגשות יש לך? היום אתה בא בבוקר, אתה מתרגש, אחרי שבוע של פסח, לא הנחת תפילין, שבוע שלם, אתה מוציא אותו מהארון, ברוך השם, תפילין, אתה בודק אם הכל בסדר. היום הראש שלנו עובד כל כך מהר, אם פעם אחת תשבו עם הפנים לקהל בשבת, תראו משהו יפה. כדאי לכם פעם אחת לנסות לשבת עם הפנים מול הקהל. אתם יושבים, אתם רואים לפעמים באמצע תפילה בשבת, אתה רואה אנשים בפסוקי דזמרה אומרים, פותח את ידיך, ופתאום שם לב שזה לא שבת היום, אלא הם תפילין, מתחילים לגרד. תשימו לב, תשבו פעם ממול, תראו כמה זה יפה. אתם רואים תמיד איזה 6-7 מנשקים. ומנשקים שבתום שבת, אז עושה ככה וככה, פתאום ממשיך, לא נעים לו, מסתכל למהו לידו, שם לב, וקיים קם כן איתו ביחד, אומר, גם אתה דפוק, ברוך השם, זה בסדר, אנחנו ברוך השם. אותו מחלקה. ברוך דבר, מתי זה קורה לך? לא תראה ילד שמנשק בפותח את ידיך. אין דבר כזה, היום זה כל אחד מנשק את העבודה שלו, אתם יודעים. היה אחד שטחן, בחורים וגם בתולות. כל אחד מנשק את העבודה שלו, אחד פותח את ידיך, מנשק שם, איפה הוא עושה כסף. בקיצור, כל אחד מנשק את העבודה שלו. בדרך כלל, שבן אדם פעם הראשונה, שם הוא מתעורר. אומר השפסמת להגיד שבחו של אהרון, שמה? שלא שינה, עובד כל כך הרבה זמן, והכל תמיד עם ההתרגשות הראשונה, עם המעלה הראשונה שהייתה לו. כלפי מה הדברים אמורים? אנחנו נמצאים בשבוע שלאחר חג השבועות. רק נוסיף עוד נקודה אחת, ובזה נגיע לשבוע שאחר חג השבועות. רבותיי, הניסיון האחרון של אברהם אבינו, קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת את יצחק, ועלהו לעולה. הניסיון, עמוד לי בזה, מבקש הקדוש ברוך הוא, שלא יאמרים, ראשונים אין בהם ממש. נו, אתם יודעים איך מתכוננים לשחיטה של ילד? שאף יהודי לא ינסה דבר כזה. אף יהודי שלא יתנסה, אבל אברהם אבינו יתנסה, אומר הקדוש ברוך הוא, קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת את יצחק, ועלהו לעולה. ברוך השם, אברהם אבינו, איזה, זה, הכל. אשר אהבת, שניהם אני אוהב, את יצחק, פיין? את יצחק, כן? יצחק, כן. ברוך השם, לוקח אותו, אתם יודעים מה זה ללכת להקריב בן? מה עובר לבן אדם בראש? הבן שלו לא יודע, הבן שלו לא יודע שום דבר. הבן שלו הולך לישון, אומר קריאת שמע, ורואה את הבן שלו אומר קריאת שמע, ואומר, בעוד 3 ימים הוא זיכרונו לברכה. אתה מסתכל עליו, אתה אומר, תראה, שמע, אתה עומד לבד, אתה לא מתייעץ עם אשתך, אין לך מישהו לתמוך. אברהם, תהיה חזק, נעמוד בניסיון. אתה לבד, לבד בפרונד, אתה לבד. נושא את הכל על הלב שלך. ומה? הולך לשחוט את הבן שלך. ניסית, אתם יכולים לדמיין את זה. הלב שמחה מגור יוצא בהתפעלות וכותב, איך יכול להיות וישכם אברהם בבוקר? איך אתה יכול ללכת לישון? הוא הלך לישון וקם בבוקר. אתה מסוגל ללכת לישון? מי מסוגל? יש לך טיסה לארצות הברית, אתה לא נרדם יומיים קודם. נכון? הולך לשחוט את הבן שלו, והולך לישון. והשכם אברהם, למה לא? אתה מניח תפילין, אתה הולך לישון. מחר אני הולך להניח תפילין. כמו תפילין, יש מצוות שחיטה, זה מה שעושה. טוב, מכין את העצים, לוקח סכין גדולה, ברוך השם, גפרורים, הכל נמצא, גרזן, הכל יש שם, הכל מעמיס, הכל. יופי, הולך לעקידה, הולכים 3 ימים. מחכים לראות איפה העיל, איפה זה קשור, על הענן, קשור, הולכים, הולכים. אבא, איפה הולכים? הולכים. מה זה? היה, אל תדאג, יהיה כבשים, הכל יצחק, הכל בסדר, don't worry, הכל בסדר. יש להם נהר עד הגרון, עד הגרון הולך לחנוק אותם, הושיע מים עד נפש, הורים כבר את הנהר. ברוך השם, הולכים על החמור, הולכים, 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 רואים כבר את הענן, ברוך השם, סייעתא דשמיא. יופי, שבו פה עם החמור ואני והנהר, רבותיי, תחשבו, כל צעד של אברהם אבינו הולכים לעקידה. רק תדמיינו, כנסו לראש של אברהם אבינו, תחשבו אתם אברהם אבינו, הולכים עכשיו, יש לכם בן חמודים, טלטלים, כזה אתם הולכים לשחוט אותו, בציווי הקדוש ברוך הוא לקחת את היצחק האלה שלכם, את המויש האלה שלכם, תיקחו אותו לשחיטה, תדמיינו, כנסו לראש, אתם יכולים להיכנס לראש, תחשבו, אתה הולך לעקדה, תחשוב מה עשה אברהם אבינו, הבן שלו יצחק אבינו, ב-37, הולכים לעקדה, מגיעים למקום, הנה זה המקום, אומר אברהם אבינו יצחק, יצחק בבקשה, אל תעשה כלום, שפה
אל תיגע בשום אבן, אל תיגע. למה? אומר לו, אני מפחד שאתה טיפול. אם אתה טיפול, מה יהיה? תשבור את הרגל, שבור את הרגל, אנחנו נחזור לפיזיותרפיה, בן פורת יוסף, אתה יודע מה זה פיזיותרפיה? 4 חודשים, עד שיסדרו לך את הרגל, עד שקבל אישור טופס 17, טופס 18, או שהרגל שלך לא תתאחה, או שאתה בחיים שלך לא תוכל ללכת. נו, בוא, אל תזו, תן לי, אני בונה את המזבח. בונה את המזבח, גומר, משכיב אותו על המזבח. אומר לו יצחק, שור חזק, אבא, אני ב-37, אני יכול לזוד. כושר חזק, אברהם אבינו, ב-137, כושר. תתה את הראש אחורנית, מתה את הראש אחורנית, אברהם לוקח את הסכין, בודק שאין בה פגימה, הוא הולך לשחוט. אתם מדמיינים את זה? הוא הולך לקחת את הבן היחיד שלו ולשחוט. ברגע שהוא שם את הסכין על הצוואר, בא מלאך ואומר לו, אל תשלח ידך אל הנער, עזוב! מה בן אדם כמונו היה אומר? אומר, אנחנו, קדוש ברוך הוא אומר, אלא הוא לא צריך. מה היית אומר? המחייב, ברוך השם, סייעתא דשמיא. אנחנו אוהבים אותך, לא ככה? מה אברהם אבינו אומר? מה אברהם אבינו אומר? אל תעש לו מאומה, אומר לו המלאך. בשביל מה צריך להגיד לו אל תעש לו מאומה? אמרת כבר, אל תשאר אתך לנער. למה כתוב אל תעש לו מאומה? מה הוא רצה? אמא שלם, תן לי. איזה חתיכה קטנה, לא בגדול, לא קנה בבשת, אבל בקטנה זה סימן שתי תפרים. כזה בקטנה, נשים לו מזקה פה, כזה כזה. זה קוראים לזה. מייסולה, נשים כזה קליפס. יש סימן פה, תגיד לו, יש לך משהו מהקדה, כן, תרים את הזקה, אז הנה, הנה, יש לי פה קליפס. לא? אומר, אבל תן לי לעשות משהו קטן, בלי תפרים, רק פרפר. לא? אל תעש לו מאומה. רבותיי, בשביל מה אתה צריך לעשות פרפר? בשביל מה? אמר לך לא, עמדת בניסיון, הכל בסדר. למה צריך לעשות פרפר? מה התשובה? אם תאירו ואם תוררו את האהבה שתחפץ, אומר אברהם אבינו, אם אני הולך הביתה בלי לעשות סימן על שום דבר, כל העקדה לא יישאר ממנה כלום. הכל יתפורר, הכל יתפוגג, לא יישאר מזה שום דבר. אני חייב להשאיר סימן לעקדה. כזה מן אהבה לקדוש ברוך הוא. לקחת את הילד שלי ועלות אותו לעולה, יעבור בלי סימן, הכל לא שווה שום דבר. אז מה עושים? תן לי ריבונו שם את האפשרות לעשות סימן, לא בגרון, באצבע, בזרת קטן כזה, בזרת, טק, כזה אחד קטן. אפילו לא פרפר, רק גזה. גזה, לא, גם זה לא. אתה רוצה להדפיס אותו? והנה איל אחר נאחז בסבך בקרניו. אז בוא חומר, בששת ימי בראשית יחנת לך כבר תאיל. בשביל מה להכין תאיל? בשביל מה? אם תאירו ואם תעוררו את האהבה עד שתחפץ. התעוררת? תדפיס את זה במשהו. הנשיאים התעוררו, התעוררו להביא קורבנות, התעוררו לאהבת השם, מיד הביאו קורבנות. זכו להביא כף אחת עשרה זהב מלאקטורת, זכו להביא חטאת יחיד, אכלתי ערים דבשי. למה? רצו להדפיס את האהבה בבורא יתברך. נזיר הרואה סוטה בקלקולה, יזיר עצמו מן היין. מה הוא עושה? מיד את כל האהבה שלו להתנתק מהזוהמה, מיד מדפיס אותה בנזירות, מיד מקבל קבלה. רבותיי, כלפי מה הדברים אמורים? אנחנו נפרדים כבר מחג השבועות. בעזרת השם, ביום ראשון כבר נגמרו 7 ימי התשלומים. אמרנו, חוזרים בחזרה לתחנון, חוזרים בחזרה לשגרה, מחג השבועות, החג הגדול הזה, שמה? היינו בהר סיני, בהר סיני היינו. היינו בהר סיני, היינו נאורים כל הלילה, למדנו ביום, למדנו בלילה, התרוממנו לפסגות. רק ויישא מה קורה כאשר ענן מתרומם, נגמר השבוע, מה קורה? יש סכנה של ויסו מהר השם. כתינוק הבורח מבית הספר, למה? אומר תוספות משלמדו הרבה תורה. יש חשש אם הבן אדם כבר למד הרבה תורה, רק נעלה ענן, התרוממו הימים הנוראים, טק, מתחיל נפילה. אז מה עושים? מה עושים? אומר הקדוש ברוך הוא להפריד בויסו מהר השם. אם אתה לא רוצה ליפול מויסו מהר השם, אתה לא רוצה ליפול לקישויים ואבטיחים, להפריד בין פורנות לפורנות, אתה צריך לקחת ויהי בנשוא אהרון. כל אחד ואחד לוקח איתו את אהרון ביחד. כל אחד לוקח איתו ביחד את ארון הברית. הוא לא עוזב את התורה, הוא מתחבר אליה יותר חזק. הוא לא עוזב את חג השבועות בלי קבלה. אני צריך להגיד לכם מה קבלה. כל אחד ברוך השם יכול לקחת. אחד לוקח
עוד הלכה בבוקר, אחד לוקח עוד הלכה, אחד לוקח עוד משנה פרקי אבות. כל יום משנה אחת, יש לך ברוך השם בכיס סידור, אתה ממתין בחזרת השץ, משנה אחת. קבלה שאתה מקבל, אין יום בלי משנה. ברוך השם, עכשיו יצא משנאות כל כך יפות של הרב קובלסקי, משנה מהירה, משהו יפהפה, יצירת מופת. כל אחד בכיס שלו מחזיק את זה, אין אחד שלא יכול לגמור כמה משניות כל יום. דבר נפלא, אתה קורא משניות, עכשיו אוחזים בזרועים, איזה ביורים יפים זרועים, פשוט שותחים את הדבר הזה, לכל בן אדם יכול להבין את זה. כל בן אדם, אתה מקבל עצמך קבלה אחת, קבלה הזאת אתה נשאר מחובר לקדוש ברוך הוא. אין את הסכנה של ויסו מהר השם, מיד וים כמתוננים. למה? כי יש לך ויהי בנשוא אהרון ויאמר משה, יש לך את אהרון איתך ביחד, אדם שלוקח איתו את אהרון, ראה סוטה בקלקולה, מיד יזיר עצמו מן היין. אנחנו צריכים להזיר את עצמו מן היין, עוד לפני שנראה את הסוטה בקלקולה. למה? מתחיל ימות הקיץ, רחמנא ליצלן, ימות הקיץ, הכל מקולקל, הכל מסביב לביב, החל מהחג הגדול הזה של חג השבועות, אנחנו הולכים אל הפורענות, אל 17 בתמוז, אל 9 באב, פורענות גדולה, רק דבר אחד יכול להחזיק אותנו, שנהיה תמיד מחוברים אל הבורא יתברך, כאשר ויהי בנשוא אהרון ויאמר משה, בכל מקום ומקום נהיה צמודים לאהרון, בכל מקום ומקום נהיה מחוברים לתורה, ובזכות זה בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא ישפיע על כולנו שפע של תורה ושל יראה, ונזכה בקרוב ממש לביאת גואל צדק במהרה בימינו אמן.